בכבוד. ד' מסכת יומא. מתחילים מהמשנה בדף מ"ג עמוד ב'. בכבוד. אומרת המשנה, שחטו, אנחנו מדברים פה על הפעולות האחרונות של הכהן הגדול ביום הכיפורים. הוא קודם שוחט את הפר שלו, הוא מקבל את הדם במזרק, את דמו ונותנו למי שהוא ממרק, הוא עדיין לא זורק אותו, הוא נותן לו לכהן אדיוט שהוא יערבב אותו על הרובד והוא מניח אותו אחרי שהוא גומר על הרובד הרביעי שבהיכל השורה. איפה זה? שורה מה? שורה רביעית של רצפת ההיכל, שמה הוא מניח את זה. בהווה אמינא ההיכל. בהווה אמינא זה בהיכל, בדיוק. כדי שלא יקרוש, כי אם זה יקרוש הוא לא יכול לזרוק את זה, זה פסול לזריקה, זה להיות נוזל. לכן אחרי זה הוא הולך נוטל את המחתה, הכהן הגדול, ועולה לראש המזבח, הוא קונה גחלים, נוטל את הגחלים שם ואת הכי צרופות הוא מוציא מלמטה, כן? אז הוא מזיז את הגחלים אלך ואלך. מה זה נטל מחתה את המחתה הוא לוקח את הכף. כלים גחלים. כן? והוא מכניס שם באש, שם הוא מוציא את הגחלים הכי בוערות, וממלא את המחתה מהגחלים האלה, וחוטא מן המעוקלות הפנימיות ויורד. מוריד אותם. מה זה מן המעוקלות הפנימיות? הכי צרופות שיש, הכי בוערות. וזהו, הוא לוקח לכן, הוא חופר כמה שיותר, כדי להוציא את הכי צרופות. עלה וירד וניחה. וירד וניחה על הרובד הזה שבעזרה. הוא מניח את זה בעזרה. כן? עכשיו הגמרא מביאה הבדלים שהיו ביום רגיל ויום כיפור. במחתה עצמה. כן? אז יש פה 5 הבדלים. בכל יום מחתה. כל יום הייתה המחתה הזאת של הגחלים? של כסף. הייתה עשויה מכסף. בתוך, כן? ומערה בתוך של זהב. אחר כך שהוא שופך את זה למחתה של זהב. יום כיפור הייתה בשל זהב, הוא בא היה מכניס. לא היה מערה את זה. בכל שדה כהן גדול. למה? בגלל בדיוק. בכל יום, בכל יום. כל יום הייתה בשל 4 קבים. והיום. ומערה לתוך 3, אז אחד מתפזר בחוץ, ואחר כך הוא הולך ומטאטא לתוך האמה. כן? היום לתוך 3 קבים, קב אחד הוא מבזבז. היום חוטא ב3 קבים. היום חוטא ב3 קבים, הוא היה מכניס. מתי היה מכניס? רבי יוסי? רבי יוסי אומר לא, בכל יום חולק על תנא קמא בשל שאה שזה 6 קבים, ומערה בתוך 3 והוא שופך החוצה 3 קבים. והיום חוטא ב3 קבים, והיה מכניס בכל יום. ב3 קבים והיה מכניס נקודה. בכל יום הייתה כבדה. המחתה. היום קלה. בכל יום הייתה ידה קצרה, ידית שלה. הייתה קצרה, בכל יום ידה קצרה, כל יום הייתה זהבה ירוק, הזהב היה בצבע ירוק, היום היה אדום, דברי רבי מנחם, בכל יום מקריב פרס, כי אנחנו יודעים שעכשיו מדובר על הקטורת עצמה, היה מקריב רק פרס, כלומר זה חצי מנה, בשחרית, ופרס חצי מנה בין 40, היום ביום כיפור מלא חופנף, מוסיף מלא חופנף, בכל יום, כלומר זה היה ביום כיפור, ולא חופנה. כל יום עוד הבדל אחד שהייתה בתורת עצמה, הייתה בכל יום הייתה בדקה רק. היום דקה מן הדקה, הוא מחזיר את זה למכתשת שיעשו את זה עוד יותר דק. מה זה פרס? פרס זה חצי מנה. כן? מנה, זה משקל מסוים, זה היה חצי מנה. בשחית וחצי פרס. כן, בכל יום היו כהנים, בכל יום הכהן הגדול לא יעשה את זה, אז היו כהנים עולים במדרכו של הכבש ויורדים במערבו. זאת אומרת שהוא בונה במדרח, אז יורד במערבו. היום כהן גדול עולה באמצע, ואנחנו לא יודעים את הסיבה למה, הוא עולה באמצע ויורד באמצע. רבי יהודה? עושה אפילו לא לצורך כדי שיראו אותו. רבי יהודה אומר, לעולם כהן גדול עולה באמצע, גם ביום רגיל. מתי שהוא עובד הוא עולה באמצע. בכל יום. ויורד באמצע. בכל יום כהן גדול מקדש ידיו ורגליו מן הכיור. היום ביום כיפור מן הקיטון, היה לו כד מסוים מיוחד, שהוא היה מזהב, שממנו היה רוחץ את רגליו. רבי יהודה אומר לו, לעולם כהן גדול מקדש את רגליו מן הכיתות, בגלל שהוא כהן גדול, תמיד היה עושה את זה, לא רק יום כיפור. בכל יום היו שם 4 מערכות של אש. והיום 5, בכל יום 3, היום 4. רבי יהודה אומר, בכל יום 2 והיום 3. הגמרא וכתיב בכל אדם לא יהיה בו אלמון. בכל אדם, עכשיו גמרא מקשה, איך אתה אומר שהוא היה בהיכל, בשורשו הרביעית, הרי כתוב בכל אדם לא יהיה באוהל מועד בהיכל, זה אוהל המועד, איך הוא עומד שם? מי, הממרס? כן, הממרס, אסור שיהיה אף אחד בהיכל, בזמן שהכהן הגדול עובד, אז איך ההוא נמצא שם?
אז אומר לך תני של אחד, זאת אומרת מהאחד יספור 4 החוצה בעזרה, שם הוא היה מונח, לא בעזרה. תני של 4, זאת אומרת שהוא היה סופר מהאחד 4 שורות כלפי העזרה ושם הוא היה. כן? תנו רבנן, כל אדם לא היה באוהל מועד, כן? יכול אפילו בעזרה, הוא אומר לא, באוהל מועד, רק באוהל בעזרה מותר להם להיות, אבל דווקא באוהל מועד אסור לו להיות. טוב, עכשיו אוהל מועד. מה זה אוהל מועד? עכשיו הגמרא דנה בזה. מה זה אוהל מועד? אומרת הגמרא, אין לי אלא באוהל מועד במדבר. האוהל המועד שהיה שם במשכן. אז הוא אומר רק שמה, ואיפה אני יודע שגם בשילה בארץ ישראל לא היה? לא, אין לי אלא באוהל מועד. שילה ובבית עולמים. במדבר, כן, שילה ובית עולמים מניין שגם שמה יהיה להם את האיסור הזה שלא להיות בהיכל. הוא אומר לך כן, בגלל שכתוב בקודש. בקודש זה כולל את שילה. מה מניין? שמה יהיה? שגם שם יהיה אסור לזר להיות שם, כשהכהן עושה את העבודה בתורת, אסור להם להיות בהיכל שם. מניין לי, שכתוב רק אוהל מועד, מניין לי שגם בשילה וגם בבית המקדש, אז הוא אומר לך כתוב בקודש, אז זה גם כולל שילה וזה גם כולל בית המקדש. איפה אסור להם להיות? בהיכל, אסור להם להיות. אוקיי? אלא בשעת הקטרה, אומרת הגמרא, אם כן, אין לי אלא מתי שאסור להם להיות שם, זה בשעת הקטרה, מתי שעושים את הקטורת. בשעת מתן דמים מניין, עכשיו הוא עושה שתי פעולות, הוא גם לוקח כמו שראינו את הדם של הפר וזורק בפנים, וגם את הדם של השעיר, מניין שגם זה יהיה אסור להם להיות בהיכל, כן? אומר לך, כתוב, בבואו לכפר, מה זה לכפר? זה לדם, אני יודע שגם בדם אסור להם להיות שם. מה זה אין לי אלא בשעת הקטרה? קטורת, אמרנו כבר את זה, לא חזר לי על זה? הייתי שורה לפני כן. בהפטרה זה מה זה תלמוד לומר בקודש? לא תירצת לי, מה ואז? בקטורת זה הולך לא, לפני כן, שורה לפני כן, תלמוד לומר בקודש. בקודש אחרי זה. תלמוד לומר בקודש, ואז מה אני לומד? זה כולל את שילה ואת בית המקדש. בקודש, כל דבר שהוא קדוש. מה זה? גם במקדש וגם זה. עכשיו... זה כולל שילה ובית המקדש? בית עולמי זה המקדש. עכשיו מניין, אז עכשיו בשעת ההקטרה אנחנו יודעים שמתי זה דווקא רק בשעת ההקטרה, כי דיברנו פה על הקטורת, מניין שגם בשעת מתן דמים אסור לו להיות בהיכל, אז זה אומר לך בגלל שכתוב בבואו לכפר. מה זה לכפר? זה בכלל לכפר שאתה זורק את הדם, אז זה מתן דמים. טוב, אומר לך זה דווקא אין לי אלא בכניסתו שזה יהיה אסור, כי כתוב בבואו זה כניסה, אז דווקא בכניסה, אבל מי יודע בצאתו האם מותר להם להיות שם כשהוא יוצא מהקודש הקודשים? אז הוא אמר לא, בגלל שכתוב עד צאתו, אז זה כולל צאתו, גם כשהוא יוצא אסור שאף אחד יהיה בהיכל. כן? עכשיו אנחנו קוראים שם שהוא מכפר בעדו, בעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. אז עכשיו מה אנחנו לומדים מזה? שהכפרה שלו קודמת לכפרת ביתו שזאת אשתו. קודם הוא מכפר על עצמו, אחר כך כפרת ביתו שזאת אשתו קודמת לכפרת אחיו הכהנים, וכפרת אחיו הכהנים קודמת לכפרת כל קהל ישראל. אז יש פה הדרגה שזה כל אחד הולך לפי מה שקדום בפסוק, הוא קודם לאשתו, אשתו קודמת לאחיו הכהנים, אחיו הכהנים קודמים לכל ישראל. כן? לא קודמת כן? עכשיו אמר מק אין לי אלא בשעת הקטרה. כן? אז מה זאת אומרת אין לי בשעת הקטרה? שרק בשעת הקטרה יש כפרה אחת לכל עם ישראל, אין הבדל. כן? זאת אומרת בשעת הקטורת זה הכפרה הכי מושלמת שזה הולך על כולם. זה מה שהגמרא רוצה להגיד לך פה. מה עם משמע? מאיפה אני בכלל שומע שזה באמת בשעת ההקטרה זה תהיה כפרה לכולם? אמר רבא, וכן אמר רבי יצחק ברב דימי, וכן אמר רבי אלעזר, אמרת יש פסוק, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. אז איזו היא כפרה ששווה לו ולביתו ולאחיו הכהנים ולכל קהל ישראל? אז זה אומר, זה הקטרת הקטורת, כי שמה אין הבדל. בפר ובשעיר יש הבדל, בפר זה רק לו ולאשתו ולאחיו הכהנים ולשעיר זה שניהם, אבל בקטורת זה לכולם שווה. אז לכן רק בקטורת. עכשיו הגמרא שואלת מנין בכלל שיש כפרה בקטורת? איפה ראית שיש כפרה בקטורת? אני מבין בפר, בדם, כתוב לכפר, אבל בקטורת מי אמר לך שיש בכלל כפרה בקטורת? עכשיו ידעו בדרחיו הכהנים לכל הדבר, אז אמר זה הקטרה לקטורת. קטורת מכפרת? הקטורת מכפרת? הוא אומר כן. תני, אמר את זה, שנה את זה רבי חנניה,
למדנו לקטורת שמכפרת, שנאמר ויתן את הקטורת ויכפר על העם. אהרון הכהן בזה שהיה במגפה שהייתה בגלל קורח, שהוא בא ודיבר לשון נורא, אתם למדתם את זה, עכשיו היה את המגפה שמה, ואהרון לקח את הקטורת, ובקטורת הוא כיפר על העם. ויתן את הקטורת ויכפר על העם. ותנא דבר רבי ישמעאל, על מה הקטורת מכפרת? על לשון הרע. יבוא דבר שבחשאי. מה זה שהקטורת, הרי שמכניסים אותה לקודש הקודשים, רק הכהן בעצמו לבד שם, אין אף אחד שם, זה נקרא בחשאי. ויכפר על מעשה חשאי, שזה מה? זה לשון הרע. נן הטעם, כן, למדנו שם במסכת כלים. פורשים, עכשיו דיני פרישה. פורשים בעבודה הזו של הקטורת וגם מתן הדמים, פורשים מן העולם ולמזבח. כן? יש לך מקום שנקרא בין העולם ולמזבח, צריכים אנשים הכהנים שעובדים שם, בשעת ההקטרה צריכים לעזוב את המקום. כן, מן העולם למזבח בשעת ההקטרה. אמר רבי אלעזר, לא שנו אלא בשעת ההקטרה דאחד. מתי הם פורשים, אומרת רבי אלעזר, מהמקום הזה בין העולם למזבח? זה רק בשעה שעושים את הקטורת בהיכל, לא בקודש הקודשים. אבל בשעת הקטרה דלפני ולפנים של הקודשים לא, רק מאיפה פורשים מההיכל. פרשו, מבין העולם למזבח לא פרשו. למה? בגלל שזה רחוק מכל הקודשים. ההיכל הוא קרוב לקודש הקודשים, אז ממנו פורשים אנשים. יש לך כהנים שם שעובדים, הם צריכים לעזוב. אבל זה עכשיו מקשה הגמרא על רבי אלעזר, שאמר שאם זה הקטורת בקודש הקודשים לא פורשים מהעולם למזבח. אז זה מקשה, כן, מתי אדא בר אבא, והרי אמר לה, כן, ואמרי לה, בברייתא הזאת, או שזה היה קדיש, תמיד חכם אחר, או שזה היה חכם בלי שם, יש כמה גרסאות בעניין הזה. אז הוא מצטט לנו ברייתא. בברייתא הזה אומר כך, רב יוסי אומר, כשם שפורשים מבין העולם ולמזבח בשעת הקטרה, כך פורשים בשעת מתן פר כהן משיח, שזה מביאים את הפר הזה, אם הכהן המשיח הזה עבר טעה על הוראת עצמו, הוא עושה הוראה והוא טעה בזה, בשוגג, הוא צריך להביא פר שנקרא פר כהן משיח, והוא מזה אותו בפרוכת של בהיכל. אז זה צריך להביא את זה, וזה מכפר עליו. וגם בפר אליהם דבר שהציבור, של ציבור שהם גם כן הלכו על פי הוראה של בית דין ושל ביבור, וזה היה גם כן סיירי של עבודת הכוכבים, שעבדו עבודת הכוכבים בשוגג, אז גם כן הם צריכים להביא את הפר אליהם דבר הזה, וגם כן מזים את הדם הזה על בהיכל. אז בזה גם כן אותו דבר, צריכים לעזוב את המקום הזה של ההיכל שמיים. אז מה אמרנו, עכשיו הוא רוצה להקשות, רבי אלעזר שזה לא רק מההיכל, גם מקודש הקודשים צריכים לעזוב. אז הוא אומר, מה מעלה יש בין ההיכל לבין, מה היתרון או החומרה יותר שיש בהיכל מאשר העולם ולמזבח? כן? הוא אומר לך ככה, אלא היתרון הוא בזה, החומרה בהיכל פורשים בין בשעת הקטרה, בין שלא בשעת הקטרה. מה זה שעת הקטרה? שעת הקטרה של הקטורת, שאתה מביא את הקטורת וגם בשעת מתן דמים, שזה לא בשעת הקטרה, ושם פורשים. מה זה בשעת הקטרה? בשעת הקטרה, כשהקטורת נעשית שם, כן? מה זה בין שלא בשעת הקטרה? בשעת מתן דמים, שזה לא הזמן שעכשיו, לא צריך להיות דווקא בשעת הקטרה, גם בשלא שעת הקטרה, שזה מתן דמים. איפה מתן דמים בפנים? כן, בהיכל. כן, לא, בהיכל בינתיים. מתן דמים איפה? בהיכל. אז צריכים לפרוש, הכהנים שנמצאים שם צריכים לפרוש. ובין שלא בשעת הקטרה. אבל מבין העולם ולמזבח אין פורשים אלא בשעת הקטרה בלבד. עכשיו הגמרא רוצה להקשות מכאן. מה זאת אומרת הקטרה? בשעת הקטרה מהפרשה, אתה רואה שבשעת הקטרה אפילו אלה שעובדים בין העולם למזבח גם צריכים לעזוב. לא בשעת הקטרה דלפני פנים, הרי זה מדובר שמה שהוא עושה את ההקטרה בפנים, קודש הקודשים, ואתה רואה שהם צריכים לפרוש, אז זה קשה, הרב אדא בר אבא. ומה זה בשעת הקטרה? מה זה שלא בשעת הקטרה? זה מתפרש על בפנים? ויש לך בשני מקומות עושים את ההקטרה, בהיכל ובקודש הקודשים. כן? עכשיו ככה, בהיכל אז זה בשני זמנים, גם בקטורת וגם בשעת מתן דמים, צריך לעזוב את ההיכל. כן?
בשעת מתן אנשים דמים זה שעובדים. בפנים או בחוץ? בפנים, שניהם נגיד בפנים, בקודש הקודשים, כן? כשעושים את הקטורת בקודש הקודשים ועושים את מתן דמים שמה, אז הוא צריך, אלה שעובדים אז בשעת הקטרה זה בפנים, הגמרא רוצה להגיד עכשיו, בשעת הקטרה זה בפנים בקודש הקודשים, וגם שלא בשעת הקטרה, בשעת מתן דמים בקודש הקודשים? הקטרת דמים שדיברנו עליהם זה רק באחד, בפרוכת. בפרוכת זה באחד, זה לא בקודש הקודשים. ההקטרה, עכשיו הגמרא רוצה להקשות מההקטרה שבקודש הקודשים על המקום הזה, אבל בדרך כלל אנחנו מדברים על שני מקומות שאתה עושה את הקטורת, גם בקודש הקודשים וגם באחד. עכשיו ברגע זה אנחנו מדברים על האחד, לא הקודש הקודשים. עכשיו, אז הגמרא באה במינה אומרת, כתוב בהקטרה, האם לא מדובר בהקטרה של קודש הקודשים? אז אתה רואה, אז קשה לרבי אלעזר, לא מדובר על קודש הקודשים, מדובר על הקטרה שבהיכל. אם זה בהיכל, באמת כן צריך לעזוב את המקום של הכהנים האלה שעובדים בין העולה למזבח. אבל זה מה שאמר רבי אלעזר, הוא לא אמר שמשם לא. אם אתה עושה את זה בקודש הקודשים, אתה לא צריך לעזוב את המקום. אז לא, אז זה הקדושה, כן? אז הגמרא מתארת את הקדושה. המעלה דאילו מהיכל, אז המעלה בשעת הקטרה דהיכל. היא אחי, מה מעלה? אם אתה אומר שמדובר שזה בהקטרה של ההיכל, אז אתה רוצה להגיד לי שיש רק מעלה אחת, רק יתרון אחד מההיכל, שלא בשעת הקטרה? כן, שזה ההיכל, שיש לך רק יתרון אחד, לא יכול להיות. והאיכה מעלה דאילו מההיכל פורשים, בין בשעת הקטר דידי, כשעושים את הקטרת הקטורת בהיכל עצמו, הכהנים האחרים צריכים לעזוב, שעובדים שמה, וגם בשעת הקטרת לפני ולפנים, בין אם עשו את זה בקודש הקודשים, בין אם עשו את הקטורת בהיכל, צריכים לעזוב. אז זה שני חומרות שיש להיכל יותר מאשר האולם והמזבח. אז מה אתה אומר לי שרק מעלה אחת? ונידי בין שהגזרה לפני ולפנים, ואילו מבין האולם אל המזבח לא פרשה אלא בשעת הקטרת ההיכל. שם הפורשים אומר לך אקטני, אלא שבהיכל פורשים בין בשעת הקטרה ובין שלא בשעת הקטרה. היתרון הוא בזה שמההיכל בין בשעת הקטרה שלו, גם אפילו בשעת מתן דמים, ומבין העולה למזבח אין פורשים אלא בהקטרה, רק פעם אחת, אלא בשעת הקטרה. לא? וניתן לך מעלה אחרת שיש גם בהיכל, והאיכה המעלה, ויש גם מעלה הזאת בהיכל, ואילו מהיכל פרשת בין בקדושה, רק שאומר בקדושה זה מתן דמים, דבר שבין האולם ואחת אתה לא פורש במתן דמים, אתה פורש רק בהקטרה. אז יש לך עוד מעלה אחת שיש בהיכל ושאין בין האולם ולמזבח, כן, נדע בין בקדושה זה לפני ולפנים, ואילו מבין האולם ולמזבח לא פרשה אלא בקדושה דהיכל. אמר רבא שם פרישה אחת, זה לא משנה אם זה שני, זה אותו דבר, זה אותו סוג של פרישה. אז הברייתא, רק מקשה לי על הברייתא, שהברייתא לא מסבירה שיש פה שני פרישות, אומר לא, זה פרישה אחת, לא משנה אם זה שני סוגים, במתן דמים ובהקטרה, אבל עצם העובדה שזה פרישה, אז זה פרישה אחת. אמר מה? כן? אמר מה? כן? כך פורשים בשעת מתן פר כהן, משיח ופר אליהם דבר, כמו שאמרנו כל שדיבור וצירי עבודת כוכבים. אומר לך, אז מנהלה מאיפה אנחנו לומדים את זה, שפורשים את זה מהתורה, שהפרישה הזאת היא מן התורה. איפה פורשים מהאחד? מהאחד, כן. כשעושים את הפרישה, את מתן דמים של זה, של הפר של משיח ופר של אליהם דבר, שאנחנו צריך לפרוש. מנהל לנו, זה שזה המקור של זה. מנהלה. אמר רב דעת, יש לנו גזירה שם, כפרה. יש כפרה שגם לכפר, וגם זה נסע לכפר, וביום כיפור אנחנו רואים שגם כן לכפר, גם כן עם מתן דמים. אז לכן, זה עומד על שבת, אז זה המקור, שגם מפה צריכים לפרוש. כמו שאתה פורש מיום הכיפורים, אמר רב אחא ברבא. מה אתה לומד? זה הלימוד, זה השבת, שאתה לומד גם על מתן דמים של פר שעיר, וזה שגם שם צריך לפרוש. מה, כמו יום כיפור, שמה? כמו שביום כיפור אתה לומד שפורשים מההיכל כשהוא נותן מתן דמים בתוך הקודש הקודשים, צריך לפרוש אותו דבר כשהוא נותן מתן דמים של
הפרים האלה, פר ולם דבר, אבל הוא פורש אף בין העולם למזבח. אנחנו לא מדברים על מתן דמים, זה נעשה בהיכל. מה השאלה שלך? אתה רוצה שיפרשו גם מההיכל וגם... מה המקור לזה? מה המקור לזה? מהתורה שפורשים מכאן. יש לך פסוק? מאיפה? מבין העולם למזבח או מההיכל? מההיכל. למה אתה אומר דווקא מההיכל? בגלל שעכשיו אנחנו מדברים על פרישה. הפרישה, אמרנו ששני דברים יש בהיכל יותר מאשר בין העולם מזבח. העולם מזבח רק פורשים בהקטרה של הקטורת, לא בדמים. אז לכן זה לא מדובר בין העולם מזבח, מדובר על ההיכל. שם זה שני מעלות יותר מאשר בהיכל. שם נותנים רק בהקטרה של הקטורת. עכשיו מה המקור? אז זה המקור. המקור הוא מגזרה שווה שאתה לומד את זה מיום כיפור. עכשיו הגמרא רוצה לדעת עם כל ההבדלים האלה של משה, רש"י עובר שם, אתה יכול להסתכל על רש"י שם, מדובר על 10 דברים במסכת כלים שהקדושה שלהם היא מדאורייתא, זה הלכה למשה מסיני. ככה אומר רב אחא בר רבא, שמע מינה מעלות דאורייתא, ואיך הגמיר אליו, זה נלמד בתורה, כן, מהלכה למשה מסיני. למשל, שהר הבית מקודש יותר מירושלים, ואחר כך העזרה יותר מקודש, כלומר עזרת נשים יותר מקודש מהר הבית, עזרת ישראל יותר מקודשת מעזרת נשים, עזרת כהנים יותר מקודש מעזרת ישראל, וכו' וכו'. שהקדוש ביותר זה קודש הקודשים, הוא יותר מקודש מההיכל, ההיכל יותר מקודש מהאולם, והעולמים מהמזבח. כל הקדושות האלה, אומר רב אחא, זה קדושות מן התורה ולפי הלכה למשה מסיני. זה מה שאומר. ואיסא כדא דרבנן, אם תגיד שהקדושה הזו היא לא מן התורה אלא מדרבנן, אם תגיד שזה מדרבנן, מה ישנה בין העולם ולמזבח? אז מה ההבדל בין זה לקדושה שבין עולם למזבח? למה העולם ולמזבח יש לו קדושה מיוחדת? למה? דילמה מיקרו באלה? למה אתה חושש שאם אנשים יהיו שם אז הם עלולים להיכנס בטעות להיכל, בשביל זה שם הם צריכים לפרוש? מכול העזרה גם כן, אז אנשים שעובדים בעזרה גם יכולים להיכנס לעולם, אז למה משם אתה לא גוזר עליהם לצאת? כן, מזה מיקרו באלה, מכולו העזרה נברשו, ודילמה מיקרו באלה, גם שם הם יכולים להיכנס, אז הוא אומר לך לא, בין העולם למזבח, כיוון זה לא מפסיק מזה, שם אין שום גבול, אין שום איזה סימן שהם יכולים לדעת שהם עברו ונכנסו לעולם, אין שום סימן. אבל בעזרה יש להם את המזבח החיצון, שהוא ממש על כל השטח שם, שהוא מבדיל בין העזרה להיכל, אז הם יודעים שפה אסור להם לעבור יותר, עד המזבח וזהו. אבל זה בעולם עצמו, בעולם בין המזבח, אין שום הבדל. ולכן שתמיד עזרו. טוב, זה מתקלים עכשיו. זה עשי פה. תמשיך אותם משהו. מה? תגיע נקודתן. טוב. שנייה, רק אני נמשך עוד דקה. אוקיי, מתלמיד, אז אמר לך. אוקיי, אז אם כן, אמר רבא שמע מינה קדושת עולם ואחד המינים. קדושת עולם ואחד אחד המינים. דיסא כדא בשתי קדושות נינו, אם אתה אומר שזה שתי קדושות נפרדות, אז עולם גופה זה רע. העולם עצמו זה רע, ואנחנו נוצאים גזירה לגזירה, זה שתי קדושות אחרות. אז לכן לא ייתכן. לכן הוא אומר שזה קדושה אחת. ולא, עולם ובין העולם למזבח אחד הקדושה. באמת העולם עצמו והעולם והמזבח זה קדושה אחת. קדושה היא. היכל, כן? אז מה הקדושה היא? ההיכל ואולם שתי קדושות. אבל ההיכל והעולם זה שתי קדושות נפרדות. תמשיך תגמור את הדף. בכל יום. בכל יום בשל 4 קבים. כן. כן, מה זאת אומרת? ראינו, עכשיו אנחנו הולכת לפרש את המשנה. ראינו שהוא לוקח בכל יום רגיל, לא ביום כיפור, מה הייתה מה תורה חסה? של 4 קבים. מה הייתה מה תורה חסה על אומה של ישראל? כן, זה שאם אתה אמר, לא תגבר, אתה קופץ. בכל יום של 4, ואנחנו אומרים, כאנה, שנתפזרו לו, קו, יש לנו משנה שאומרת שרק קו אחד יתפזר לו. אז מה הוא עושה עם הקו הזה שיתפזר לו? פעם מכבד אותם, הוא אומר, מפתה אותם, למה?
למים לוקחים אותם. ויש לנו שתי ברייתות, תנא אחד אומר שרק קו אחד נשפך, ותנא הברייתא השנייה אומרת ששני קווים נשפך, והשלמה לאח לתניקה, זה הולך כמו חכמים, הוא לקח בארבעה ושפך על שלושה, ודילגת. לכן אחד, לא דילגתי. מה איתם? בכל יום היה חוטא בשל כסף, מה איתם? אז זה מה שאני לא הבנתי מה אתה רוצה. כסף, מה אתה אמרת? תורה חסן, נכון? זה היה קודם של כסף עכשיו של זהב. התורה חסן ממש של ישראל. והיום חוטא בשל זהב. ומה היה מכניס? מה איתם? מה זה חוטא בשל זהב? הוא פשוט חסך לו עבודה של עירוי. בכל יום היה ארבעה. בכל יום 4 קווים. ועכשיו, אז כשהוא שופך את זה, אז נשפך לו קו אחד למטה, הקו שהוא שופך את זה, תוך זה היה קו של 3 קווים. כן, ניתן. אז אומר לך, יש שתי ברייתות, ואז אומרת שקו אחד נשפך, וקו אחד אומר ששני קווים נשפכים. אז הוא אומר, קו אחד, אני מזה הולך לפי רבנן, הם אמרו שנשפך ב3, אבל 2 קווים, מי זה? זה גם לא יוצא לו כמו רבי יוסי, רבי יוסי אמר 6. אלא אמר רב חיסדא, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, אומר שיר קביים היה מכניס, אבל שאומר אפילו תימא, רבי יוסי, ואחי כמה בכל יום, מדברית זה 5, ומערים לתוך 3, יוצא 2 לפח, ביום בכל יום היה גלידה, ביום קלה, בכל יום הייתה גלידה, מה זה גלידה? הדופן שלה היה כבד, לכן עבה ולכן זה היה רך, מחול שדיקון, כל יום הייתה קצרה והיום ארוכה. מה זה בכל יום קצרה? מה בכל יום הייתה קצרה? הידית של המחתה הייתה קצרה, כל יום רגיל, ביום כיפור נתנו לו ידית ארוכה, למה? גם כי החושב של כהן גדול שיוכל בזרוע שלו גם לעזור ולהרים את זה, שכהן גדול בזרועו מסייעת לו. תנא, בכל יום לא היה לה ניאשתי זה טבעת שהייתה משמיעה קול, היה נכנס לתוך ההיכל, היה משמיע קול, הייתה לו טבעת שמה, והיום היה לה ניאשתי, זה דברי בן הסגן, בכל יום היה זהבה ירוק, זהב של המחתה היה ירוק, עכשיו ביום כיפור זה היה אדום. אחר כך נמשיך עוד כמה דקות.